עובדי בית החולים הדסה העיקרים, אתם פשוט אור, אור לכולנו. החודש האחרון כאן בבית חולים היה מאתגר. חודש מאוד אינטנסיבי עם הרבה מאוד שינויים. הרבה עבודה קשה, הרבה סטרס ולחץ גם בעבודה, גם בבית. לא חודש קל. האנשים האלה סובלים לבד, בלי תמיכה. כל מי שכן יכול לתמוך בהם זה אנחנו. הקורונה הולכת להיות איתנו פרק זמן לא קצר. צריכים גם לזכור שיש אנשים שאין להם את הנגיף, הם לא חולים בקורונה, וגם הם מגיעים לבית חולים וצריכים לקבל טיפול. אנחנו הצטרפנו ללא מעט מחקרים למחלת קורונה. כרגע בהדסה במסגרת הניסיונות קצת לטייב את הטיפול בחולי קורונה, יש הרבה מחקרים שיוצאים לפועל. לתת את הימים ואת הלילות ואת כל מה שיש לנו עם כל הלב, להציל כמה שיותר חיים. תרומות חיצוניות יוכלו לעזור לנו גם לשפר את הטיפול בחולים שמאושפזים במחלקות הבידוד, אבל גם לשפר את היכולת שלנו לחקור את המחלה ואת הטיפולים האפשריים לה, לנסות להשיג טיפולים יותר טובים עבורם. Hadassah Medical Center is leading Israel's fight against COVID-19 in treatment and research. In order to return to a new and safe life routine, Hadassah's medical teams needs us more than ever. Donate to Hadassah now and help them continue research and treatment to fully overcome the coronavirus in Israel and the world.